בוקר. התחקירן שלנו. מה שלומך, שם? בסדר גמור. מה שלומך? מצוין. אתה חושף אצלנו הערב את היומנים של אביגדור ליברמן. כן. זימנו בעצם את היומנים בעתירה של חופש המידע, זימנו את היומנים של ליברמן מהשנה האחרונה, ומעבר לזה שאני משוכנע שנמצא שם לא מעט דברים ככה שנוכל עוד לדבר עליהם בעתיד, אבל אנחנו מביאים כבר עכשיו משהו מאוד מהותי. הרבה עוד לפני שהתחילו לדבר על הסכם הגז והתחילו ככה דבר עלה בתקשורת, כבר בעצם אנחנו רואים פגישות גם של ליברמן עם הלל קוברינסקי וגם ליברמן שנפגש עם טוטל הצרפתים אצלו במשרד. בוא נגיד מילה קודם כל על טוטל. טוטל זו חברה צרפתית שמיועדת לחפור את שדה הגז חלק... צידון קאנה. כן, זה חלק מקונצרסיום של, של חברת גז. 40% בעצם מהקונצרסיום זה הם, 40% זה אני האיטלקים, 20% על פניו זה היו אצל נובוטק ועברו לממשלת לבנון, שווה 20% עלומים שאנחנו לא יודעים שוב, אצל מי. מה שאתה חושף פה ביומנים של ליברמן, שלפני כחצי שנה בערך נגיד? כן, במאי. כבר במאי, לפני חצי שנה, אני רוצה שהצופים יהיו איתנו ויהיו מרוכזים, כי לפעמים הם טובים באוסף הפרטים. כבר במאי, לפני כחצי שנה, ליברמן נפגש עם טוטל, החברה הצרפתית שאמרו לחפור את שדה הגז כאן, צידון קאנה. ואני שואל אותך, טל רימר, למה ליברמן נפגש עם נציג החברה הצרפתית הזאת? זו שאלה, שאלה מאוד חזקה. אנחנו, כמו שאמרתי, רואים בין... בין יוני לאוגוסט 21, שלוש פגישות עם הלל קוברינסקי, שאת האחרונה, את מיקום הפגישה, הוא מסתיר בעצם ביומנים, ולא כתוב, לא כתוב איפה הם. ובמהלך בעצם 11 למאי 2022, הוא נפגש עם טוטל מיד לאחר מכן, עוד באותו היום, הולך ליאיר לפיד ונפגש איתו כדי לעדכן אותו בעצם על הפגישה, מתניעים. לא פחות מארבע ימים אחרי, אנחנו יכולים לראות את זה, הוא נפגש עם קרין אלהרר, שרת האנרגיה, מעדכן גם אותה, ושוב, פגישה נוספת עם יאיר לפיד, והפגישה הזאת, גם היא, בדומה לפגישה עם הלל קוברינסקי, מושחרת ולא בעצם, לא מצוין המיקום שלה. תראה, אני עוד הייתי יכול להבין פגישה, נגיד, עם יאיר לפיד, שהוא ראש ממשלה, לגיטימי. קרין אלהרר היא שרת האנרגיה. מה התפקיד של הלל קוברינסקי, שהוא נפגש פה עם שר האוצר, בהקשר של חפירת שדה הגז? או בכלל, הסכם כזה או אחר איתם? הלל קוברינסקי, המיליארדר, אנחנו יודעים שבעצם יש לו לא מעט אינטרסים פה בדבר הזה. ראש המטה של מפלגת יש עתיד, מי שבעצם מניע את כל ה... כל החוטים במפלגה, אחראי על הרשימה עצמה וקובע את הכל. כשהוא בעצם נפגש, יש לו אינטרס, והוא בעצם מתחיל להניע את הדברים מרגע הקמת הממשלה. ברגע שבעצם, אם לתת איזשהו תיארוך לתקופה, אז הפגישות עם טוטל מגיעות מיד בעצם, או בסמוך מאוד, לזה שעידית סילמן מכריזה על פרישתה מהממשלה. זה דבר מדהים מה שאתה אומר. כשעידית סילמן מכריזה בערך באותה תקופה על פרישה מהממשלה, ושהם מתחילים להבין שהממשלה יכול להיות שמתחילה להתנדנד, מתחיל קידום תהליך מול טוטל. קידום מהיר מאוד של תהליך. של תהליך מול טוטל. ליברמן נפגש עם טוטל, עם קוברינסקי, עם לפיד, מספר פגישות. כן. ושם כנראה נזרים עזרים, לא מפורסם שום דבר. עד שאנחנו מקבלים את ההסכם עכשיו, זה סיכום הגון? לגמרי. בואו נראה מה התגובה של לשכת השר אביגדור ליברמן. הוא מסר לנו ככה. לאחר כל מערכת הבחירות, מאז הוקמה מפלגת יש עתיד, עמד מר הלל קוברינסקי בראש צוות המועמדים הקואליציוני מטעמיו. השר ליברמן נפגש עמו מפעם לפעם ודן עמו בנושאים פוליטיים מפלגתיים. הפגישות בין הצדדים נערכות מדי פעם בביתו של מר קוברינסקי, ומדי פעם בביתו של השר ליברמן, או לחילופין, במטה המפלגה שבמודיעין. לפי המלצת ובקשת הדרג המקצועי במשרד האוצר, נפגש השר ליברמן עם נציגי חברת טוטל הצרפתית, וזאת לאחר שהביע את רצונה להשקיע בתחומים שונים במדינת ישראל, לרבות בחברות סטארט-אפ ישראליות. הפגישה עם טוטל אינה קשורה כלל וכלל לפגישה שהתקמה בין השר ליברמן לשרת האנרגיה. תראו, אני הייתי במודיעין, ואותנו לימדו לחבר... חבר נקודות. נקודות. עכשיו שוב, יכול להיות צירופים מקרים, אין ספק שהפרטים שאתה מביא פה הם מאוד תמויים, במיוחד שהטוטל הייתה אחרי זה זו שחופרת, שמצטרפת להסכם הגז
שעשה פה כל כך הרבה בעש עם לבנון. אתה רוצה תגובה שלך לפני שאנחנו מסיימים? לא, סך הכל אנחנו נמשיך ונבדוק את היומנים, אני... יש שם עוד הרבה דברים שאנחנו נצוף, ואתה תבוא אלינו. הרבה דברים שאנחנו נצוף בהמשך. טל רימר, התחקירן המצוין שלנו, תודה רבה לך.